השתחרר קצת תקציב, הביאו את משמר הפסיפסים מקסריה, אמיר נג'אח, והוא שימר רק את הטרקלין, אבל החדרים שמסביב גם מפוספסים, אתם יכולים לראות. ואנחנו מקווים, כבר היה תקציב להמשך המיזם, ולא התקדם. עומדים על קו החומה, השער משמאל, הקתדרלה. ומקים את עד מוסדה, הורס את אשקלון, לחוף הים, ומקים את מטרני, שלא נגיע אליו.